ויעש כן אהרון אל מול פניהו המנוירו הלו נרוסהו כאשר ציבו אדוני את משה. ויעש כן אהרון, רש"י ברינגס דאון דה ספרי, להגיד שבוחו של אהרון שלא שינו. That Aharon did exactly what he was told. He did not change. What is the big shvach that Aharon did not change? Why should he change? In Chanukas HaToiro, from the Rebbe Rav Heschel, the menorah has seven candles. Which one is the most choshev candle? The first one, the middle one, or the last one? The Gemara Masechta Megillah, Daf Chof Aleph Amud Beis, speaks about Kriyas HaToiro. There's a takona to lay in the Toiro every Mondays and Thursdays, and it's takonas Ezra HaSofer. The minimum amount of psukim is 10. Toni Rapsimi and Poeschim Yasor Psukim Bebeis HaKnesses. How do you divide 10 in 3? One has to get 4 Psukim and the rest has to get 3 Psukim. Who is the one that's supposed to get the 4th Psukim? There are 3 Sforos. The first one is more Choshuv. Usually the first one is the most important. Like we find by Trumas HaDishko, there were 3 Kupas and the first one they used to use first. There's a Sforo that the middle one is the most Choshuver. Like Rabbi Yochanan says, from the Menoiro, El Mul Penea Menoiro Yiro Shivas Aneiros, that the middle one was the most choshev of all. This is for that the last one should be the most choshev. We have a klal, Ma'alim Ba'kodesh Ve'en Moridim. You go from low to high. So the third one, the last one, is the most choshev of all. By Kohanim says, Ve'kidashto. And the Gemara says, Tone Debei Rabbi Yishmoel, Ve'kidashto Lechol Dover Shepekdusho, Liptoyach Rishon, Ulevorech Rishon, the little monorishon. It's much more from this that the first one is the most choshev of all. It's like more in Gittin, Nedorim, and Horoyos. So a Kohen gets the first aliyah, that's the most choshev aliyah. So which one of the neros should Aharon light? Al Pisvore, you should do like Rabbi Yishmol says, the first ner of the Shiva neros. But Moshe Rabbeinu said, El Mul Penea Menoiro, to the center. And Rabbi Yochanan says, that's the middle aliyah. So we have a steer over here. Is the middle the most choshev or the first one? The Kidashto means, like the more in Gittin, Davnontes, that you give the Kohen the first one. El Mul Penea Menoiro, the Gemara in Mesech Megillah dashes from this posuk, that the middle one is the most choshuve, that's why you give the four psukim to Levi, not to Kohen, and not to Yisrael. So we have a clear stiro, Tarte de Sasri. Vayasken Aharon, the Haggit Shvocho Shel Aharon Sheloishina, he did not change. He listened to what Moshe Rabbeinu said, and he gave kovo to the middle ner, even though Al Pisforo, the first one should be more choshuve. חנוכס התוירו. פרק ד' פסוק כ"ח. ויען יהושע בן נון משורת משה מבחורוב ויאמר אדוני משה כלוהם. יהושע tells משה רבנו, destroy them. יהושע calls משה רבנו by his own name. The Moshe of Zekeni Masa Kasha. The Gemara in Sanhedrin דף קמ"ד calls a person that calls his Rebbe by his first name and Apikoros. And the Raya is from Gehazi, the Talmud of Elisha. אומר רבי יוחנן מפני מה נענש גהחזי? שקורו לרבו בשמו, שנאמר ויאמר גיחזי, זויס הוישו וזה בנו אשר החיו אלישו. How do you call your rabbi by his first name, אלישו? So therefore, גיחזי was punished. לכאורה, we have a stira. What's the difference between יהושע and גיחזי? Perhaps there is a difference between גיחזי and יהושע. Rashi says clearly that if you say פלויני רבי ומוירי, it's kosher. יהושע said, Adoini Moshe Kloem. Adoini is like Moiri Birabi. Gehazi didn't say anything. He said plain Elisha. Memelo, he was punished. The Shaila is, can you give Aliyah to your Rebbe in front of him and call him Moreno Rav Yaakov Mechibet Baliza Toiro? Is there an Afkemino in front of him or none in front of him? Is in Shulchan Aruch Simen Reish Mem Beis Siftes Vov. The Ramo brings down this that the Mechaber says, Osur le Talmid Likrois le Rabo Bishmo. הגו בכל זה דווקא שאינו מזכיר רק שמו לבד. אבל מותר לא אמר רבי פלויני. And the שח, in ספקות מחוב ד' says, that this is only שלוי בפונוב מותר. But if it's בפונוב, in front of his רבי, it's not allowed even if you say רבי פלויני. This שח is פליא עצומה. Because יהושע said in front of מוישה רבינו, his רבי, אדוני מוישה כלואם. And this is the kasha of Rabbi Akiva Eger. Therefore, Rabbi Akiva Eger argues with the Shach and he says, you are allowed to call your Rebbe in front of him with title. In some Hasidus, they don't call the Rebbe by his name, they just call Yamoid Kvod Kedushas Admor Shlito. But according to Rabbi Akiva Eger, there is no problem whatsoever. And there's an Indian to call the Rebbe to Aliyas HaTorah with his name. Haisha Shunamit.
ויעבור אלישע בארץ לאורכה ולרוחבה, וילך מהר להר וממערה למערה. ויהי באחד הימים ויגיע לשונם, העיר, ושם אישה גדולה בצדקותה, אשת עידו הנביא ואחות אבישג השונמית. ותהי האישה השונמית מכנסת אורחים מאין כמוה. כל איש אשר הציג כף רגלו על סף דלתה נתקבל על ידה בכבוד הראוי, ולא חסכה כל מאמץ להנעים לאורחיה את שהותם בביתה, כי עד כי לא הייתה כמוה בכל הארץ. דרכה של אישה שאיניה צרות באורחים ומקמצת בהוצאות הבית, אבל היא שמחה לפזר עליהם ממון. ויבוא אלישע אל בית השונמית ויוכל וישתה וילך לדרכו, וכך נהג מדי הגיעו לשונם. ותראה האישה את הנהגותיו ומעשיו, ותשם אל ליבה כי לא איש פשוט לפניה, שכן בכל עת אוכלו לא עמד זבוב על שולחנו, וסדיני מיטתו היו צחים ונקיים ללא ריבה וריח גן עדן נדף מהם. ותאמר אלישע, הנה נא איש אלוקים בביתנו, נעשה נא עליית קיר, בית מעולה שבבתים, וכל אימת שיבוא לביתנו יתאכסן בחדרו המיוחד, כדי שלא יטרידו טרדות הבית. ויתבו דבריה בעיני בעלה, ויבנו את עליית הקיר כאשר אמרו. וישמע אלישע כי הכרה האישה, אין לה ולד, ויאמר בליבו, חייב אני להכיר טובה לבעלי הבית, אשר כה טורחים למעני, ואין טובה גדולה מזו לאישה שתהי חובקת בן. ויקרא אלישע לאישה ויברכה, ויאמר לה, למועד הזאת כעת חיה את חובקת בן. וטען האישה, אל אדוני איש האלוקים, אל תחזב בשפחתך, למה תאמר לי, בן יוולד לך, ואני ואישי זקנים באים בימים. ויהי למועד השנה, ותלד האישה בן כברכת הנביא. ויגדל הילד ויצא לראות בקוצרים, ויחלה בראשו וימת. ותראה האישה את האסון הנורא שבא עליה. ותיקח את בנה המת ותשכבהו על מיטת הנביא, ותחרבוש את אתונה, ותמהר ותרכב הכרמלה אל מקום מושב אלישע. כשהגיע לפני אלישע השתתחה ארצה, ותבק לבניו ותומר. הכלי הריק נתמלה ונשפח. מוטב לא היה מתמלא כלל. ויאמר אלישע בליבו, כל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה בעולמו, הוא מודיע לי תחילה, ועל דבר מות הנער לא הודיע לי, על כן חיו יחיה הילד. ויקח את משנתו ויתנה ביד גיחזי משרתו, ויאמר אליו, מהירה ולך אל בית השונמית, וכבואך שים את משנתי על פני הנער, וחיה. אך עליך להיזהר ביותר שלא תוציא הגה מפיך, עד אחיותך הנער. וייצא גיחזי מעל פני אלישע, וכיוון שהיה תלמיד שאינו הגון, ודברי רבו לא נחשבו בעיניו, לא קיים את מצוות אלישע. ויקרו אנשים בדרכו ויאמר עליהם, התאמינו שיש בכוחה של המשנת שבידי לאחיות מתים? ויהי כהגיעו בית השונמית, וישם את המשנת על פני הנער, ולא נע ולא זע ולא שווה אליו רוחו. וישב גיחזי אל אלישע ויאמר אליו, לא הועילו דבריך, והילד עודנו שוכב מת במיטתו. וילך אלישע ביתה השונמית, וישא קולו בתפילה, ויאמר, ריבונו של עולם, כשם שנתת כוח בידי אליהו נביאך לאחיות מתים, עשה יפי מי חסד, ותן בי כוח לאחיות את הנער הזה השוכב פה לפניי. ויאתר השם לתפילת אלישע, ותשוב נפש הנער, ויפקח את עיניו ויחי. אלישע מאכיל רעבים. 60 שנה הנהיג אלישע את ישראל והשפיע עליהם מזון ומחיה, לרוב, ויעשה להם ניסים שונים. הוא המתיק את מי יריחו המרים, והוא בירך את אשת עובדיה בימי ערב בשומרון, ונתמלו כל הכלים שמן. וכשהוכר השמן, ותבוא האישה לשאול אם תמכור, אם לא תמכור, בירכה בברכה שנייה שהייתה גדולה מן הראשונה, ויאמר לה, ואת ובנייך תחיו בנותר עד שיחיו המתים. בזמן ההוא רב בשומרון התנבא ויאמר, מחר יש שאה סולת בשקל, וכן היה. כשלא היו מים לשתות למחנה שיצא להילחם במואב, ויבקשו יהושפט ומלך אדום מאלישע להשפיע מים, ויאמר, והנחל ההוא ימלא מים ושתיתם אתם ומקניכם ובהמתכם. ויהי בבוקר בעלות המנחה, והנה מים באים מדרך אדום, ותמלא הארץ את המים,
שטף של גשמים ירד בדרום בבוקר, ובאו להם המים כעלות המנחה. ויהי רעב כבד בארץ, ולא היה לעם מה לאכול. ויחשוב אלישע בליבו, הנה, נגמר מזונם של בני ישראל, ולא יוכלו לאכול מן התבואה החדשה עד הקריבם את העומר בתת זין בניסן. והשנה צריכה להיות שנה מעוברת, על כן לא אעבר את השנה, כדי שלא יצטרכו ישראל לחכות חודש נוסף עד שתהיה התבואה החדשה ראויה למאכל. והיה אז כאשר חשב, ולא הייתה השנה היא שנה מעוברת, כי אם שנה פשוטה בת 12 ירחים. גי חזי. ויצטרה נאמן שר צבא מלך הרם, ויאמר אליו אלישע, רחץ את בשריך במי הירדן 7 פעמים ותירפא. ויעש נאמן ככל אשר הוראו אלישע, וישב בשרו להיות כבשר ילד קטן. ויובל לתת מתנה לנביא על אשר יפה ומצרעתו, וימען אלישע לקחת את המנחה מידו, וישלחהו לשלום. וגיחזי נער אלישע שמע את כל הדברים האלה ויאמר בליבו. אך ירחק נאמן מעט מן המקום, והלכתי אליו, וביקשתי ממנו מתת, ולא ידע אלישע את אשר אעשה. ויעש כן, וירדוף אחרי נאמן ויאמר אליו. אלישע הנביא, אשר אני משרתו, ביקשני לילך אחריך, ולקחת ממך 2 חליפות בגדים וכיכר כסף. ואתה, אם טוב בעיניך ונתת את המנחה לאדוני, ויתן לו נאמן ככל אשר ביקש, וישב גיחזי עם השלל ויתמינהו פן יראהו אלישע. אחר בא אל בית הנביא. בהיכנסו פנה אליו אלישע בדברי תוכחה ויאמר אליו, רשע, מה זאת עשית? מדוע לקחת את החפצים מיד נאמן ואנוכי לא שלחתיך? לכן, יען כי עשית את הרעה הגדולה הזאת ועברת על דבריי, תדבק בך צרעת נאמן. ויצא גיחזי מלפניו מצורע כשלג, ותדבק צרעתו גם בשלושת בניו. ראוי היה גיחזי לעונש החמור שקיבל, כיוון שזלזל במצוות וכפר בתחיית המתים. ובשעה ששלחו אלישע להחיות את בן השונמית, היה שוחק ומלגלג על אלישע ואומר, כלום אפשר להחיות מתים במשנת זו? וכן, חומד ממון היה ופרוץ בעריות, ולבד מזאת הוסיף חטא על פשע בדחותו את בני הנביאים, שלא יבואו ללמוד תורה ולקנות דעת מפי אלישע. וכיצד היה עושה זאת? היה יושב מחוץ לבית המדרש, וכל אשר רצה להיכנס אל בית מדרשו של הנביא ורואהו יושב מבחוץ, היה מהרהר בליבו. כנראה צר המקום מלהכיל את האנשים היושבים בבית המדרש, ואף אני לא אצליח להידחק פנימה. והיה אותו אדם נרתע לאחוריו וחוזר כלעומת שבה. ולאחר שנצטרה גיחזי ועזב את ביתו של אלישע, נתוספו תלמידים רבים לבית המדרש. עד כי נעשה המקום צר מחמת האנשים הרבים שהצטופפו בו. ויצא גיחזי מלפני אלישע ויעזוב את ריבונו ויתוש את תורת האלוקים. אף על פי שתלמיד חכם גדול היה, ויחשוב בליבו, אין טוב לי אלא ללכת ולעבוד עבודה זרה. ויגיע עד בטל, ושם עגלי הזהב אשר ליורבם. ויגש אל אחד העגנים, ויתלה בצברו אבן שואבת בעלת סגולות מיוחדות. ותרם האבן בכוחה את עגל הזהב, ויתלה בין שמיים לארץ, וכל רואהו חשב שמכוחו עלה העגל השמיים. וילכו רבים מבני ישראל אחר עבודה זרה זו, כי חשבו שיש בו ממש. ולא זו בלבד, אלא שחקק גיחזי את שם המפורש על פי העגל, ומכוח שם זה היה העגל קורא ואומר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ויפן גיחזי מבטל וילך לדמשק וישב שם. כי שמוע אלישע את רוע מעלליו של גיחזי, אשר חטא והחטיא את הרבים, נקפו ליבו על אשר שלחו מביתו, ולא נהג בו בימין דוחה ושמאל מקרבת. ויקם אלישע וילך דמשקה אל בית גיחזי. כהגיעו דיבר על לב גיחזי לחזור בתשובה ולזנוח את מעשיו הרעים, וידבר אליו בשפה רכה ובדברים נעימים. אולם גיחזי לא רצה לשמוע, ויען לאלישע, אתה לימדתני כי כל מי שחטא והחטיא את הרבים, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, ולמה אשנה דרכי ואורחות חיי? וישב אלישע למקומו בלב שבור, בראותו כי ממרה תלמידו את פיו, ויזנח את דרך הישר. ואכן, גיחזי מת בראשו, ולפי שלא חזר בתשובה על העבירות החמורות שעשה,
שאין לו חלק לעולם הבא. תחיית המת. איש אחד רודף צדקה וחסד היה בימים ההם, ושלום בן תקווה שמו. כל אשר בא בצל קורתו נתכבד על ידו בכבוד מלכות, ויחילהו וישקהו, ויחיה את נפשו. ולא היה לו די בזאת, אלא יצא מדי יום ביומו אל שער העיר, וקד מים צוננים בידו, וישקה כל צמא. וירא השם את גודל חסדו וצדקתו, וירא רוח נבואה ממרום על האיש ועל חולדה אשתו. ויגיע היום אשר ימות בו, ויתאספו כל אנשי המקום לחלוק לו כבוד, וללוותו למנוחת עולמים. ויספדו לו, ויישאו את מיטתו על כתף אל מקום קבורתו. ויהי בהתקרבם אל מקום הקבר, והנה גדוד כנגדם, ויחרדו מאוד, וישליחו את המיטה מעל כתפם, ויפוצו לכל עבר. ויגיעו עצמות שלום בעצמות אלישע הנביא, ויחי וישב לביתו. וכל השומעים את הנס הגדול הזה אומרים, מדד השם לשלום מידה כנגד מידה, וישלם לו כפועלו. יען החיה נפשות העניים, ויגמול עמם חסד, על כן החיהו השם. וישמע שלום מדברי העם, ויאמר, לא כדבריכם הוא, אלא מתנת חינם קיבלתי מעם השם. ותעבור תקופת מה? ויוולד לשלום בן, ויקרא לו חנמאל, כי אמר, חינם נתן השם לי את חיי.